שלום לכולם, אנחנו מיד מתחילים. אנחנו מתחילים את מאמרי ראש השנה, את פרק ראש השנה במאמרי ראש השנה. פה עד כה עשינו את הסליחות, מאמרי חודש אלול וסליחות. אז כמובן, דבר ראשון, חודש טוב לכולם, חודש טוב ומבורך, חודש אלול. כן, שיהיה חודש טוב, נזכה לשנה טובה בעזרת השם. מאמר חפה. מדוע החיים נחלקים לבית בחינות? בגלל שלא מאמרים שנת תשמ"ח א'. חכמנו זכרונו לברכה במסכת ברכות דף י"ח אמרו בזה לשונה. כי החיים יודעים שימותו, אלו צדיקים שבמיתתן קרויים חיים וכולי. פירש רש"י, רגע שנייה בואו נראה שאנחנו משדרים, רק דקה. פירש רש"י, ומה יודעים שימותו? אוקיי. מה יודעים שימותו? אז טוב, נתחיל מהתחלה. חודש טוב לכולם, ואנחנו לומדים מאמר חפה, אני קורא שוב את הכותרת, לא בטוח ששמעו מהשידור. מדוע החיים נחלקים לבית בחינות? בקעת שלום מאמרים שנת תשמ"ח א'. חכמי זכרונם לברכה ברכות י"ח אמרו בזה לשונם, כי החיים יודעים שימותו. אלו צדיקים שבמיתתן קרויים חיים וכו'. פירש רש"י, ומה יודעים שימותו? נותנים מליבם יום המיתה. מושכים ידיהם מן העבירה וכו'. והמתים אינם יודעים מאומה. אלו רשעים שבחייהם קרויים מתים. וכולי. פירש רש"י ורשעים אינם יודעים מאומה, שעושים עצמם כאינם יודעים וחוטאים. עד כאן השונות. זאת אומרת, זה מעניין מאוד הרש"י הזה, דרך אגב, פשוט בפשט. רש"י אומר, הרשעים יודעים, יודעים שדבר מה הוא אסור, פשוט עושים את עצמם כאינם יודעים וחוטאים. מעניין. אז אפשר להגיד, איזה מין דבר הזה, מה כל מי שגדל איפה שהוא שם בג'ונגל, או שהוא לא שמע שום דבר מבורא עולם, והוא באמת לא יודע, עושה דברים שהם אסורים, אז מה? אז אומרים שהוא יודע והוא משקר, והוא למד את כל התורה ובעצם רק מסתיר את עצמו. אז התשובה היא לא, אנחנו למדנו את זה במאמרים הראשונים, שכל עוד שבן אדם לא זוכה למדרגה מסוימת, הוא עוד לא נקרא רשע אפילו. לא נקרא רשע, לזכות למדרגה של רשע זה, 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 זה דבר שצריך להגיע אליו. ואנשים רגילים שלא יודעים, לא, חס ושלום לא קוראים להם רשעים, וגם זה דרך אחת לפרש את זה, דרך אחרת לפרש את זה, שדיברנו על זה שיש עניין, סוג של תת מודע, של התנגדות פנימית מצד הרצון לקבל, שאנשים כן יודעים נגד מה הם יוצאים. זה לא שהם סתם יוצאים נגד דברים, זה לא אדישות. זה לא אדישות. יש איזשהו עניין לא מודע, שאנשים יודעים באופן פנימי שהם מתנגדים לאיזשהו דבר. אבל כך או כך. זה לא נוגע למאמר, זה רק הערה הצדדית. הרי למדנו שיש חיים שנקראים מיתה, והם חייהם של רשעים. ויש מיתה שנקראת חיים, והיא מיתתם של צדיקים. מתחיל הרבש לבאר. חייהם של צדיקים לעומת זאת לא נזכרו בפירוש, אלא שיש ללמוד זאת מקל וחומר, כן? אומר הרבש, מה, על מה, מה המדרש פה בגמרא מדבר? יש מיתת הצדיקים, ויש את חיי הרשעים. אז חיי הרשעים נחשבים מיתה, ומיתת הצדיקים נקראת חיים. אז הרבש שואל, טוב, אבל מה עם חיי הצדיקים? הרי יש לצדיקים גם חיים, מה זה? אז הוא אומר, אנחנו נלמד את זה מקל וחומר. אם מיתתם נקראת חיים, חייהם לא כל שכן. שוודאי מדרגה גבוהה היא מיתתם. אמנם עיקרם של דברים צריכים הבנה, כיצד אפשר שחיים יקראו מיתה, וכיצד זה מיתה לחיים תחשב. עוד יש להבין בדברי רש"י, כי משמע שמפרש טעם שצדיקים במיתתם קוראים חיים, שהוא מפני שנותנים מליבם יום המיתה ואינם חוטאים, אלא שדבר זה קשה לעולמו, וכי מי שאינו חוטא כבר יש לו חיים, את השאלה שכל כל בן אדם שישמע את המדרש הזה, ישאל אותה. כן? הרבש אומר, מי שרוצה לעשות חוכא ואטלולא, יש לו פה מצבור שלם. יכול לקחת כל מדרש אקראי, לעשות מזה חוכא ואטלולא, כמו כל מיני תוכניות מטומטמות שיש לנו בזמן האחרון, ויחשוב שהוא גילה את אמריקה. אבל הרבש כבר שואל את השאלות האלה. שואל את השאלות האלה, מה? הוא אומר לחז"ל, מה אתם אומרים? זה כבר נקרא טעם החיים? שבן אדם לא חוטא, זהו, זה כבר נקרא שהוא חי חיים וטוב לו וכיף לו.
זה לא משהו שאפשר למכור אותו בקלות. לבוא להגיד לבן אדם, הנה תראה, בגלל שאתה לא אוכל זה וזה ולא עושה ככה וככה, יש לך חיים אמיתיים. קשה מאוד מאוד למכור את הדבר הזה. כי מי שאינו חוטא כבר יש לו חיים, אבל חיים הוא דבר של חיוב, ולא רק יעדר חטאים. מה שאומר, אנחנו לא נצליח למכור את זה לאף אחד. רק בגלל שאתה לא עושה משהו, אז כבר יש לך חיים. אתה יושב באיזה מקום נחס, אין לך שום דבר בחיים, אין לך כלום. ובא אליך מישהו ואומר, תסתכל על הצד החיובי, אתה פשוט לא חוטא. דרך אגב, יש הרבה מהרבנים החיצוניים שהם ממש ככה, זה להתפלץ. יכול לבוא בן אדם, כולו שבור, רצוץ, צריך עזרה, סיוע, עזרה הדדית, ערבות הדדית. תופכים לו על השכם ואומרים לו, תסתכל על הצד החיובי, יש לך עדיין כיפה על הראש. זה לא הדרך, כן. הרבש מקשה הזה. גם המשך דבריו מוקשים, שנראה שמפרש טעם שרשעים בחייהם קוראים מתים. שום משום שעושים עצמם כי אינם יודעים וחוטאים. וצריך לומר שכוונתו שאינם יודעים מיום המיטה. אבל שדבר תמור, וכי מי שרק אינו יודע מיום המיטה מוכרח הוא לחטוא. מה, בן אדם שלא חושב כל יום על זה שהוא הולך למות, אז הוא כבר בדרך כן, לחטוא, חס ושלום. עד כי חייב למיטה יחשבו. אתה בא לבן אדם, אתה שואל, נו, היום כבר חשבת על זה שאתה הולך למות? לא, לא חשבתי. איך, אין לך חיים, אתה לא יודע מה זה החיים הטובים. זה לא, זה כן, זה כשברגע ששואלים את הקושיות האלה, אז מגיעים באמת מאוד מהר לדברים אבסורדים. הלא מלבד יום המיטה, ישנם עוד סיבות רבות האדם להימנע מן החטא. זה היופי במאמרים של הרמ"ש. הוא לוקח את המדרשים, מתחיל אותם כמו, כן? מקשה את כל הקושיות מה שאפשר להקשות, את כל החוכבית לולה. זה לא חוכבית לולה, זה שלוש הקדושה. בזוהר כתוב שהיה איזה גוי אחד שבא למיטב זיכרוני, זה לרבי שמעון. הוא לאחד מחכמי הזוהר, והוא בא ושאל אותו כל מיני שאלות. נתן בו עיניו והפך להיות לגל של עצמות, פשוט, כן? פשוט דחה אותו לחלוטין. אז הוא אמר, אוי, הגוי הזה, הוא שאל אותנו שאלות בדיוק מה שלמדנו במטבת הדלילה, בישיבות העליונות. אמרו לי, זה שאלות כאלה קודשות, למה גמרת עליו ככה? אז הוא אומר, כי השאלה היא לא מה שואלים, אלא עם איזה כוונה שואלים. אפשר לשאול הכל, אפשר, כן? השאלה, האם רוצים את התשובות? האם רוצים להגיע לסם חיים או לסם המוות? זו השאלה. השאלה כשלעצמה היא לא שאלה של קדושה ולא שאלה של כפירה. שאלה מה עושים עם השאלה הזאת. וגמרא ערוכה עם ברכות עמוד א', לעולם ירגיז, אדם יצר טוב על יצרה וכו'. אם יצחו מוטב, ואם לאו יעסק בתורה, אם יצחו מוטב, ואם לאו יקרא קריאת שמע וכו'. ואם לאו יזכיר לו יום המיטה, זאת אומרת יום המיטה זה רק מוצא אחרון. וכאן אומרים מי שלא זוכר את יום המיטה הוא כבר חוטא. הרי אפילו שאינו זוכר יום המיטה, עדיין אינו מוכרח לחטוא. זה אלה הקושיות שלנו במאמר הזה, בעזרת השם נזכה להמשיך אותו. להמשיך. אז יישר כוח ובהמשך.